חדש, וזה מופיע בהמון שירים, יותר ממה שאנחנו שמים לב בדרך כלל. ופה אולי כדאי לשאול, מאין בכלל הביטוי הזה, "נסתיך לי לעולם"? איפה הוא? שיר השירים. לא משיר השירים, אבל... זה מהמקומות. זה הפטרה של פרשת במדבר. בדיוק, בדיוק. זה לקוח מהושע. עכשיו, הושע זה מעניין, אתם יודעים שהוא בביוגרפיה שלו ניסה לתאר את טיב היחסים של... אז הושע לקח לו אישה זונה. בסוף, כשהיא חוזרת אליו, אז יש את הנבואה הזאת החיובית שהוא אומר לה, "ויסתיך לי בצדק ומשפט ויסתיר לי לעולם". ואולי אתם מכירים את הפסוקים האלה שהלכו אצל האורתודוקסים לברכות מאוד מפורסמות על הנחת תפילין. האורתודוקסים אלה היחסים של היהודי המאמין ותורתו. הוא אומר לתורה, "הרסתיך לי". והחלוצים שלנו שעזבו את הדת, באו לפלסטינה, הם אימצו את אותו מודל למודל היחסים שבין העם וארצו. ולכן הם אומרים לארץ, "הרסתיך לי".